היי, אני רותם ליברזון מהמטבח של השף הלבן, והנה יש לנו שאלה מהבית. מה קורה, רותם? תקשיבי, הבת שלי אכלה ריזוטו באיזה מסעדה ודורשת שאני אכין לה כזה. זה נראה לי הכי מסובך ever. איך אני עושה את זה ושורדת לספר אחר כך? אוקיי, ריזוטו זה שם קצת מפחיד לאורז. אורז כמו שאנחנו מכירים, אבל איטלקי. ובאיטלקי שום דבר לא יכול להפחיד אותנו. זה פשוט אורז שמבושל בצורה אחרת, עם נוזלים. אנחנו לאט לאט עושים אותו על הקיריים, ולכן אין שום אלמנט של הפתעה שסוגרים את הסיר ואז צריך לפתוח. ההפך, פשוט שמים נוזלים, מערבבים, עד שהוא מקבל מרקם קרמי משגע וטעים, כמו שרק האיטלקים יודעים לעשות. ובואו נתחיל, יאללה. אז יש לנו כאן את האורז האיטלקי, את הריזוטו. זה אורז שאם אתם רואים, האורז הזה הוא קצת מעוגל, ויש בו הרבה עמילן. אנחנו לא שוטפים אותו, אנחנו מתגנים אותו ומוסיפים לו נוזלים, הוא מתאבה לאט לאט ומוציא את כל העמילן, וככה נהיה לנו בעצם בתבשיל. אז מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו נשים שמן זית במחוות העמוק שלנו, ואנחנו פשוט הולכים לתגן את האורז עד לשלב שבעצם הלובן הזה שיש בו ייעלם והוא יהפך לשקוף. או שנראה טיפונת טיפונת נקודה לבנה באמצע. אז אנחנו נדע שאנחנו צריכים לעבור לשלב הבא. החלק היחידי שקצת מעצבן בהכנת ריזוטו זה שזה לוקח זמן. אבל אפשר לשתות יין, אפשר קצת לקשקש בטלפון, ויש בזה איזה סוג של תרפיה אפילו בעיניי. כי כל הזמן הסוד הוא להרבב. כל התהליך הזה הוא מאוד חשוב, כי הוא בעצם מצפה את הגרגר ריזוטו בשמן. ריזוטו הוא כל כך עדין, ואפשר לשדך לו כמעט כל דבר. אפשר לשים בו פטריות, ואפשר לשים בו ירוקים, כמו שאני אעשה היום, ואפשר להכניס לו יין, ואפילו יש ריזוטו שוקולד בזמן האחרון ראיתי. עכשיו, מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת להוסיף בצל קצוץ, שכבר הכנתי. אני מוסיפה את הבצל הקצוץ, ואני לא הולכת לתגן אותו להשכמה, ממש להזהבה. רק שהוא יקבל את השקיפות הזאת שאנחנו מחפשים. אני רוצה ללמד אתכם איזה טיפ קטן, שהוא נורא מקל בעשיית ריזוטו. במסעדות, בדרך כלל עושים עד השלב שאני פה עם היין הלבן, שאני שופכת עכשיו, אני אשפוך כוס יין, וייתן לה להתעדות. השלב הזה שהיין הלבן שלי מתעדה, זה השלב שאני יכולה לאחסן את הריזוטו שלי ולפתוח אותו בעצם אחר כך עם איזשהו ציר בכל רגע נתון. אני יכולה להכין את זה בבוקר, ואז בערב בנונשלנט כזה לקחת לי את הציר ולפתוח לי לאט לאט הריזוטו ולהוסיף לו מה שבא לי ויש לי ריזוטו מוכן. אנחנו מחכים שכל היין הלבן יתעדה, ואז אנחנו מתחילים לעבוד עם הציר שלנו. אז השלב השני זה כמובן עם הנוזל שיש לי, ואני אשתמשת פה בציר עוף, אבל אתם יכולים להשתמש אפילו במים ובכל ציר אחר כמובן. אז אני כל פעם מוסיפה בערך כוס, רק בשביל שהריזוטו יטבע טיפונת בנוזל, ואני נותנת לו להתעדות. ברגע שהוא מתעדה, זה הזמן לכוס הנוספת שלי. אני כבר מתחילה לראות את הטקסטורה, את המרקם הזה, שהוא מתחיל להיות נוזלי יותר ולא אורז מוצק כמו שהתחלנו, אבל אני מחפשת אותו גם שמנוני טיפה, ותכף נוסיף לו גם חמאה ושמנת. עכשיו, בואו תסתכלו טוב, אני כבר כמעט במצב הזה שאני כבר רוצה להתחיל להוסיף את הטעמים. ואיך אני יודעת שבעצם הריזוטו שלי מוכן? קודם כל, אפשר תמיד לטעום. אנחנו רוצים אותו טיפה נגיס, אנחנו לא רוצים אותו רך לגמרי. איטלקי, על הדנטה. כמו שהם מבשלים את הפסטה, הם אוהבים את האורז שלהם. דבר שני, הוא צריך להיות לגמרי לבן, אטום כבר. בעצם אנחנו רואים שפה הוא לקח את כל הטעמים כבר, בערך 20 דקות שהרבבתי. הוא ממש מוכן עכשיו לקבל את הטעם שאנחנו נחליט מה אנחנו רוצים לעשות. אז בתוך כל הדבר הטעים הזה, אני אוסיף עוד טעים. ניקח קצת חמאה, נוסיף גם אותה. ניתן לה ככה להתמזג טוב טוב בתוך הטעמים של הריזוטו. נערבב. ברגע שהחמאה נמסה, אנחנו נוסיף גם שמנת, כי למה לא, אם אפשר? אני הולכת להוסיף איזה חצי כוס של שמנת של השף הלבן, ישר לתוך
ריזוטו שלי, שיצבע אותו בטעם יותר בהיר וייתן לו את כל, את כל האושר הזה שאני מחפשת. זה תבשיל עשיר. יש לנו פה את הריזוטו, תראו איזה יופי, הריח הוא חלום. ועכשיו, אחרי ששמנו בו את כל האושר המדהים הזה, אנחנו נוסיף לו כבר טעמים. זה אנחנו כבר לא צריכים להשאיר על האש, זה כבר מוכן, עכשיו אנחנו רק מטבלים את זה בעצם. אני רוצה לגרר פנימה המון גבינת פרמז'ן. אני תמיד טוענת כמה שיותר יותר טעים. אני לוקחת את המגררת שלי. חשוב נורא להשתמש בפרמז'ן איכותי, אל תתפשרו לפרמז'ן, זה ממש, זה איטליה. טוב, זהו. לא לשכוח אף פעם מלח ופלפל קצת. תמיד לטעום, חברים. אני הולכת כבר לצלחת את זה ולהוסיף מעל ערימות של ירוק. אפשר גם להכניס קצת בפנים. אני אכניס, יש לי כאן אפונה. קצת אספרגוסים שחלטתי. אני אחתוך אותם שיהיו יותר אלגנטיים. אני אקח דווקא את הקצוות, נורא יפה. אני אשמור לי גם כמה לאחר כך לקישוט. ניתן איזה ערבוב. זהו, זה מוכן. אפשר לצלחת, תראו איזה יופי. אתם רואים את הנימוכות הזאת? יואו, איך בא לי כבר? וואי, איזה מגרה זה. מטריף. עכשיו, שימו לב. אתם יכולים, קודם כל מגישים את זה תמיד שטוח. שימו לב, לא עושים ערימה. ומה שחשוב, שאנחנו יכולים להוסיף כמעט כל דבר. קצת אפונת שלג, להוסיף ככה למעלה. שמרתי לי קצת אספרגוסים, את הקצוות שלהם הירוקים יותר, שייתנו לזה טיפה יותר צבע. אפשר ברוקולי, חלוט כזה טיפונת. כמובן שתמיד, תמיד, תמיד, ערימות של בצל ירוק למעלה, מוסיפות. אז זהו, זאת המנה, היא כיפית. ראיתם כמה היא קלה להכנה, היא משמנת, היא מלא פרמז'ן, היא רכה, היא נמוכה, היא טעימה. ועם עוד קצת פרמז'ן למעלה, זה ממש חלום. יאללה, בתיאבון.